האירוע הביזרי הזה, אני מניח שהיום אנחנו לא ניתקל בתופעה שכזו. הכל אם כן מוכן לפתיחתו של המשחק, הפועל רמת השרון, מקום שישי בליגה הלאומית, 7 ניצחונות, 6 תוצאות תיקו, 5 הפסדים. כאמור, המשחק שלה מול הפועל ירושלים הופסק בסוף השבוע במצב של 0-0 ושל הצפה. מכבי תל אביב כאמור היום עם הרכב שלא שיחק מעולם ביחד, עם דניאל ליפשיץ בשער, עם משחק אחד בלבד שבו הוא גם מורחק, עם יואב זיו שזכה לראות העונה את הדשא מעט מאוד פעמים, פעמיים ופעמיים כמחליף. הנה הוא יואב זיו עם הכדור, על בן חיים, עברו של גילי ברבוט, הכדור הזה נלקח שם על ידי שיבחון, יוסי שיבחון נדחף מאחור על ידי דור פרץ שכאמור פותח היום בעמדת המגן הימני, ראינו אותו בעבר כבלם, לפני שנה כמובן כקשר, היום הוא מנוסה כמגן ימני. זהו ליאור זאדה, מאמנה של רמת השרון, אימן בעבר את קטמון, את קביליו יפו, היום מאמן כאן בליגה הלאומית. הביטו מקביליו יפו את ניקולס אולסק, שבשבע הקשר האחורי של רמת השרון, אחד הקשרים הכי טובים בליגה א', קיבל את הקידום שמגיע לו. עומר צלישר שם במרכז, אי אפשר להתבלבל בו, בג'ינג'י הזה שהגיע ממכבי נתניה, הכדור בידיים של ליפשיץ. אוזור ננמקה, החלוץ הניגרי שממנו מכבי תל אביב, לא צריכה לפחד, אבל בהחלט צריכה לשים לב אליו. הנה מכבי מנסה לצאת קדימה להתקפה מסודרת ראשונה. היציאה טובה שם של גולן אל קסלאסי. רק יצחק ידן בן בסד בדיאן רדוניץ', אולי במשחקו האחרון בקבוצה, מי יודע. חלוץ שלא זכה להרבה דקות משחק, כמה היה פצוע תקופה ארוכה. מיטרוביץ' כבר לא כאן, לא יודע אם הוא כבר נסע לסין או שהוא בדרך לסין, אבל מיטרוביץ' כבר לא במכבי תל אביב. בשנחאי, לגבי רדוניץ', אתה יודע, זה מוזר, כי מכבי אין להם סיבה להתחרט על זה שהם הביאו אותו, זה לא שהוא היה רע או משהו, הוא בקושי שיחק. בובי מוסה עכשיו, הקפטן של רמת השרון, מהלך יפה, אבל שם נגדל, ואני שואל לא מספיק להגיע בזמן. אחד הדברים שבוס יקפיד עליהם ומקפיד עליהם זה הלחץ מבחינת מכבי תל אביב, ואני חושב ששלושת החלוצים של מכבי תל אביב מדדו היום בלחץ לא פחות מאשר בפעולות ההתקפיות שהם יעשו. כמו שם מרגיע את טל בן חיים ואת ננמקה, רק התחיל המשחק, אפשר להיות רגועים לפחות בדקות האלה. כן, גם שננמקה זה מצבת המלך השרים של הקבוצה של רמת השרון, זה ההזדמנות שלו, זה המשחק שבו הראו אותו, הוא בחור בן 20, הוכשר, וזה המשחק שבו מאמנים בליגת העלירות. הנה יצחקי, הנה ברק יצחקי, מוסר את הכדור הזה, זה צריך להיות 1-0! אבל החטאה גדולה של גילי ברמוט. כן, ואתה רואה את גילי ברמוט שהוא לא נמצא בכושר אבקה, השחקן שלא כבש בליגה מתחילת השנה, ואתה רואה את זה, הוא היה צריך נגיעה אחת נוספת. גילי ברמוט של פעם כבר היה עושה את הגול בכדור הראשון. הוא פוגע בצד החיצוני של הקורה, כדור בעיטה לא מדויקת ולא היה עליו לחץ יותר מדי. אמנם הייתה שם גלישה של מור צור, המגן השמאלי, אבל הוא הגיע מאוחר מדי. ברמוט היה צריך לשים את זה בפנים. אבל התקפה ראשונה טובה, דור פרץ עולה לכדור ולא מגיע. עוד הזדמנות ליהנות מהטאץ' הפנטסטי של יצחקי בהחלט. שחקן האווירה, על שלומי אזולאי, עוד שחקן שלא זכה להרבה דקות מאז שהגיע מביתה ירושלים, לעומת אלי דסה שקיבל הרבה, אבל אלי דסה פצוע. גם יובל שפונגי פצוע, גל אלברמן נהדר היום בגלל כרטיסים צהובים. יואב זיו. הולך על בטוח עם קרלוס גרסיה. קהל של מכבי תל אביב מאוד אוהב את יואב זיו, גם הרבה מאוד מחיאות כפיים בהתחלה כשהם ראו שהוא בהרכב, גם עכשיו כל נגיעה שלו בכדור מוציאה פה מהקהל שמתחתיה מחיאות כפיים. הם חושבים שהיחס אליו לא היה הוגן, ואני לא בטוח שהם טועים. עוד ראשון לציון כאמור תהיה היריבה הבאה של מכבי תל אביב, או במידה שתהיה כאן סנסציה של רמת השרון, הסיבוב הבא בגביע, וזה יהיה כבר בעוד שבועיים.
שוב יצחקי, התחיל טוב את המשחק, לא רגיל לפתוח בהרכב, גילי ורנות מקבל, יצחקי פנוי, מעביר את זה בהקל, אז אולי. שוב יצחקי, בן בסד שם באמצע, הכדור הזה הולך אליו, הוא לא יגיע אליו. וואי, זו טעות, הכדור מגיע לברמוט. גילי ברמוט לא ממהר להגביע, מעדיף את הכדור לדור פרץ. אז אולי. הכל הולך מאוד מאוד שקט ורגוע מבחינת מכבי תל אביב. אבירי כאן היום בקישור האחורי לצידו של שלומי אזולאי. בן חיים, קרלוס גרסיה לעברו של יואב זיו. ריקן, יש כאן אבירה, הלאה אביריקן. כן, רמת השלום קצת מפתיעה את מכבי תל אביב, שהיא לוחצת עם שני השחקנים הקדמיים שלה, גם בן ג'יבחון וגם ננמקה. ומכבי תל אביב שחשבה שתניע את הכדור לפחות במרכז המגרש בקלי קלות, צריך לעשות את זה מהר ותחת לחץ, ולעת אתה גם השחקנים שלא כך מכירים אחד את השני גורם שהרמת ענת הכדור של מכבי לא מסוכנת. אבירה כאן על ריקן. תומר, מה מצבו של פיטר בוס בדקות הראשונות? אז פיטר בוס לא ממש מרוצה, הוא קם ואומר לשחקנים, תתחילו להניע את הכדור בנגיעה אחד ותתחילו להניע אותו נקודה. הוא גם מסתכל על גילי ורמוט ואומר לו, מסירות קצת יותר מהירות ויותר מדויקות. אני לא בטוח שפיטר בוס מכיר את המגרש ברמת השרון, אי אפשר לשחק פה בנגיעה. יון קרויף לא משחק במגרש הזה בנגיעה. יון קרויף יכול לעשות הכל. טוב, יונקוף לא נוגע בו, בכלל הוא מרחף מעל הדשא, אז הוא לא מרגיש. אבל אי אפשר לשחק על המגרש הזה בנגיעה. זה מגרש שיש בו, יש בו, בוא נגיד, כיוון גרב של מיני דשא. אלו הזה עדיין בתוך המגרש. לא, עבר את הקו, יוסי שיבחון לא מצליח בסופו של דבר. יוסי שיבחון כאמור עם 6 שערים העונה, 10 שערים בעונה שעברה. שיבחון שיחק בעבר במכבי תל אביב כזכור, זכה הייתה בגביעת טוטו, כאילו קריית שערי ניצחון בגמר של 2009. ירמות הוא לא טוב של גילי, אבל מקיע עכשיו יואב זיו. הגיעה הראשונה שלו לא מדויקת. שוב צריך לזכור, סגיז, זה לא הרכב שמשחק. כלומר, זו פעם ראשונה שהם משחקים ביחד. כן, אבל זה הרכב עם הכי הרבה מוטיבציה שמכבי תל אביב הייתה יכולה לעלות היום. מוטיבציה זה דבר אחד, ואוטומציה זה דבר אחר. כן, אוטומציה עוד תגיע, גם חילופי מקום בדקות הראשונות, בעיקר בין ורמוט לבין יצחקי. מכבי משחקת בעצם עם רביעייה קדמית, שוורמוט צד ימין, יצחקי באמצע, ומאחורי בן בסד, שרדוניץ' בצד שמאל. מפעם לפעם חילופי מקום, בעיקר בין יצחקי לוורמוט, שוורמוט הולך לאמצע ויצחקי הולך לקו הימני. מכבי מתחפש את הדרך ההתקפית שלה, מפני שהדבר שהוא אוטומטי לכל שחקן של מכבי תל אביב לא קיים היום, זה המסירה לזהבי. במובן הזה המשחק הזה הוא גם חשוב מבחינת מכבי. כן, רן זהבי עם 20 שערים העונה בליגה, לא יאומן, ו-31 שערים בסך הכל בעונה הזאת. מי יודע, אולי הוא אפילו ישבור השנה את השיא המיתולוגי של ניסים אלמליח בשנות ה-50 המוקדמות. כבר 30 שערים בעונה אחת, אותה ברק יצחקי שמצליח לחלץ את הכדור, יצחקי מעביר רוחב לא מדויק, עכשיו ורמוט הולך עוד פעם על ביתה, והצלה הגדולה של גולן אלקסלאסי. הפעם הביתה הייתה הרבה יותר טובה של גילי. דור פרץ מנסה לעבור, תהיה פה קרן, כן. אבל לרמת שלנו תראות בעיה עם צד ימין, גילי ברמוט ויצחקי, עם החילופי מקום המהירים שלהם, גורם לזה שהמגן הולך לאיבוד ביניהם, והשני נשאר, המגן שהלך לאיבוד על יצחקי, עכשיו חסר על ברמוט, וסופט מלכסלס יצא לצאת מקלן. תנה גדולה, קרן ראשונה למכבי, שפתחה את את הגביע בעונה שעברה עם ניצחון 4-1 על ביתר תל אביב רמלה. אתם רואים ברקע את המאפייה, עובדת קשה להוציא את החלות לשבת. הריח פה ממכר. הנה כדור הקרן, אבל הייתה פה עבירה. פנדל, לא, פנדל. פנדל. כדור עונשין מ-11 מטר קובע. אלי חכמון ברגע הראשון נראה היה שהוא שורק כאן לעבירה של עדן בן בסד, שהתרומם מאוד מאוד גבוה.
כדי לעלות ולגוח את הכדור. תלבן אבל... חיים נזעק לקחת את הכדור, רואה בעצמו פנדליסט מובהק. תרף נראה מה קרה כאן, תרף נראה מה קרה כאן. בוא נראה, טרדוני שם. אודור פרץ. כלום, אני כלום, לא רואה פה כלום, כלום. אני מאוד מתנצל. כלום. אני מאוד מתנצל, אני לא רואה עבירה, אבל אולי המצלמה לא קלטה הכל. כאן כלום. אולי כאן רדוניש. זה שטויות, זה בכל משחק יש... זה חיבוקות, זה אפילו לא חיבוק. זה שטויות. אני לא ראיתי פה שום דבר. פה הספורטיבית של אלי חכמון. אני מתנצל, אבל... במשחק כזה לתת פנדל למכבי תל אביב על כלום, וואלה, באמת. יחי השיפוט. כן, והשחקנים של רמת השרון זעמו, כעסו, לא עזר להם. ברק יצחקי יכול עכשיו לעלות את מכבי תל אביב ל-1-0, ואנחנו ננסה לבדוק עוד מעט בעזרת תומר ושירי על מה בדיוק יש רק הפנדל הזה, כי אין לנו מושג, פשוט אין לנו מושג. ברק יצחקי 1-0 מכבי, 11 דקות מהפתיחה, מכבי תל אביב עולה ליתרון משער של ברק יצחקי בכדור ראשי מ-11 מטר. אגב, במשחק נגד מכבי חיפה רן זה היה בחמיץ פנדל, אז אתה יודע, זה היה בידוע על המגרש, אז יש את יצחקי שיבקיע. הוא כמובן עושה את שלו, בועט מדויק על קסלאסי, אמנם לוקח את הפינה הנכונה, אבל הכדור חזק ומדויק, ולשוער של רמת השרון אין סיכוי להגיע, ואנחנו עדיין בתהייה על מה ולמה נשאר הפנדל הזה. כן, זה באמת מאוד מאוד מוזר. כל המגעים שראינו ברחבה היו נגיעות שלא שורקים אותן, שמתחשות בכל קרן כמותן וחמורות מהן. יותר מזה, אולי לא משהו קרוב. לא! אולי חכמון ראה משהו שנעלם מעין המצלמה. יכול להיות. או מה שעוד יותר יכול להיות, חכמון היה נדמה שהוא ראה משהו שפשוט הוא קרה. אוקיי. שנקרא די אוללה. בואו ונשמע את תומר לוי. יש לך מושג על מה נשרק הפנדל, תומר? כן, אני דיברתי עכשיו עם השופט הרביעי, חד משמעי על משיכת חולצה בתוך הרחבה. זה מה שהוא ראה, ולכן גם הוצא כרטיס הצהוב. מי משך למי? הוא לא יודע. מה זה? מי משך למי? השחקן של רמת השרון משך את החולצה. טוב, זה ברור. לעדן בן בסט, לכן היה הפנדל. אוקיי. אנחנו ננסה לבדוק את זה לאחר מכן פעמים נוספות בהילוכים החוזרים. בינתיים מכבי רוצה שער נוסף, שער שלא לא תהיה בו מחלוקת כזו או אחרת. יצחקי, פרמוט, מכניס את הפטימה, מחפש את רדוניץ', לא מגיע אליו. ריקן, אזולאי עכשיו. כל שחקני רמת השרון למעט ננמקה במגננה. הכדור הזה הולך לאיבוד. מה יעשה איתו עכשיו מור צור? הוא לא בדיוק יודע. הרחקה רעה מאוד. ורמוט. כן, ועכשיו זה הולך החוץ השנייה. סגי, בוא נשמע את שירי. מה הגרסה שאת שומעת? כן, אז כמובן שברמת השרון הגיבו בדיוק כמוכם, די בשוק. כל הספסל כאן קם מהרגליים בשנייה שנשרק הפנדל. ליאור זאדה מסתובב לספסל ואומר, יש כאלה פאולים, עשרות בכל משחק, דווקא כשאנחנו משחקים מול מכבי, שורקים פנדל. כן, okay. האיש אמור להיות התופס ומור צור, מספר 26. בוא נראה דור פרץ שם מצד שמאל. שום דבר, אין שם כלום. זה פרץ. נו באמת, על זה הוא נותן? על זה הוא נותן פנדל? לא רציני. לא זו בלבד, לא זו בלבד. אם הייתה משיכה, אם בכלל הייתה משיכה, הייתה עוד לפני שהקרן נבעתה. הוא יכול להוציא צהוב, הוא לא יכול לתת פנדל. מאוד מוזר. בוא נראה את רמת השרון, יצא נשאר שם בצד ימין, מנסה למצוא את הדרך. זה משהו שאנחנו ראינו בתחילת השנה, ופחות או יותר נוקע קצת מהשיפוט בארץ, והנה הוא חוזר, השיפוט יתר. לא כל דבר צריך להתערב, לא כל הצגה צריך להתערב. איזו כניסה, מור צור. מור צור עם כרטיס צהוב. מור צור קיבל כרטיס צהוב על אותה עבירה. אם הייתה או לא הייתה, אבל קיבל את הצהוב. הוא צריך להיזהר מהדברים האלה, הוא יכול להשאיר את הקבוצה שלו בעשרה שחקנים, כניסה מאוד מאוד חזקה בברק יצחקי. כן, והוא שחקן שנמצא תחת לחץ, והוא שחקן שעליו עושים יצחקי ודרמוט חילופי המקום ביניהם, הוא כל הזמן נשאר לבד מול אחד משניהם, וקשה לו מאוד איתם. ברץ. אדוניץ', הדור הזה לא עובר שם את קו ההגנה. האם השפעתי? אבל מסירה לא טובה, יוסי שיפחון גוער בו, רצה את הכדור לרגל. אין לו כבר כוח לרוץ ככה. זה לא מה שהיה פעם. אדם וסימקן למכבי תל אביב, בזכות הפנדל של ברק יצחקי. כמעט 15 דקות מהפתיחה, כאן ביצלון גרונבן ברמת השרון. פרץ.
מגן ימני, אבל הוא קצת שוכח שזה התפקיד שלו. בינתיים הוא נפצע, מכבי רוצה שהמשחק ייעצר, והמשחק אכן ייעצר. דור פרץ קיבל הרבה מאוד הזדמנויות של סטבישה יוקנוביץ'. אנחנו הולכים את הכניסה שלו כמחליף במשחק נגד צ'לסי בסטמפורד ברידג', ולאחר מכן שיחק באופן קבוע בהרכב. היה נראה כמו ההבטחה הגדולה הבאה. קצת נעצר העניין. כן, כמה דברים. קודם כל, זה שחקן צעיר, זה טבעי שהוא עליות וירידות. בסדר, נדבר על זה עוד מעט, אבל אנחנו רוצים לתת לכם עכשיו את האפשרות לבחור את השחקן המצטיין, אז אתם מוזמנים לבחור את המילה, לשלוח את המילה שחקן בין בחירתכם, המספר שמופיע עכשיו על המסך. אחד מכם יזכה בפרס מתנה. קיה ספורטאז', ה-SUV הנמכר ביותר בישראל. One is quite enough. קרם המן 2 ב-1. גם שמפו וגם ג'ל רחצה בבקבוק 1. שחקן נשמה מחתימים ל-5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. מכבי מחדשת את המשחק, ואנחנו רוצים לשמוע אותך שירי, את שומעת כל מיני דברים שנאמרים על הספסל של רמת השרון. כן, ברמת השרון לא נרגעים מהפנדל, ליאור זאד ממש לפני כמה שניות פונה לאלי חקמון ואומר לו, אלי, במכבי מופתעים מהפנדל, למה אתה צריך לשרוק? באמת שהוא צדק, במכבי מופתעים מהפנדל. כדור הזה בחוץ. מכבי תל אביב, ככה המשחק הזה כמובן חוזרת לליגה, יום שני נגד הפועל אקו, אחר מכן יש להם מכבי פתח תקווה, ביתר ירושלים, וכמובן הדרבי מול הפועל תל אביב, השישי בפברואר, בינתיים בן בסט שם בנבדל. עדן בן בסט עם שער אחד בלבד העונה מול מכבי חיפה, מקבל היום הזדמנות, פותח בהרכב, הוא כבר קיבל הזדמנויות סגיר, גם בליגת האלופות, היו משחקים שהוא פתח, אבל בכולם הוא לא הצליח לעמוד בציפיות ובכולם הוא הוחלף. אני חושב שהיה משחק אחד, משחק נגד דינמו קייב בארץ, שהוא היה מצוין, הוא פתח על הקו השמאלי, הוא היה אמור לעזור מבחינה הגנתית ולייצר התקפה, ובאופן שהוא נדיר אצל שחקני קו אצלנו, הוא הצליח לעשות גם את זה וגם את זה. העניין הוא ששחקן כמו עדן בן בסט יימדד בסופו של דבר בגולים ובישולים. בעניין הזה השנה אין מה למדוד. שיטחון. הולך על בטוח, מאחור זהו אלון נצר, הבלם הגבוה, ניקולס אורסק. אז לחץ הרבה פחות טוב ממה שמכבי תל אביב הפגינה נגד מכבי חיפה, והרבה פחות מלהב זה שהפגינה נגד מכבי חיפה. והנה עכשיו אולי הזדמנות לקבוצה המקומית, שמחון, הכדור קופץ לו על הרגל, הוא מאבד את ההזדמנות הזאת. ורמוט. פץ, חושש מהפגיעה. כדור טוב שלו עכשיו לשלומי אזולאי, שמנסה להריץ את רדוניץ', מה, מקביץ לעצמו עם העקב מהיר מאוד במקרה הזה, אבל לא מספיק כדי לקחת את הכדור. עבודת הגנה טובה שם של אלון נצר. הנה, ביקשת לחץ, קיבלת. זה קולות של לחץ, זה לחץ שהקו השני של לחץ כל כך רחוק מהקו הראשון, אז אתה יודע ששחקן או שני שחקנים רצו להראות למאמן שהם לוחצים, אבל הקבוצה לא לחצה. כי לחץ כזה, גם שחקני הקו השני של רמת השרון, צריך להיות שחקן דפוק אליהם. בגלל שהאחרון בין שתי הקבוצות היה כשרמת השרון הייתה בליגת העל לפני שנתיים, קצת יותר, זה נגמר כאן ב-3-0 למכבי תל אביב כמובן. מכבי גם חגגה לפני 3 שנים את האליפות מול רמת השרון, אבל זה לא היה כאן. המשטרה אסרה על קיום המשחק, חששו מעשרות אלפי אוהדי מכבי תל אביב שיגיעו לאצטדיון הקטן הזה, העבירו את המשחק לציון רמת גן, הייתה שערורייה גדולה כמו שאתה זוכר, סגי, כמו שזה מנע כמובן למכבי לזכות באליפות. שיבחון. כדור לעברו של ננמקה, הוא לא יגיע כמובן. לא, היה נבדל. לפחות כך סבור הכוון. כמובן שאנחנו כבר לא סומכים עליו. לא, זה היה פשוט ממש מתחתנו. במקרה הייתה לנו זווית טובה מזו של הכוון. גם בעונה שעברה, רמת השרון עשתה חיים קשים מאוד למכבי חיפה.
סחבה אותה כאן להערכה. אחת אחת ב-90 דקות, מכבי חיפה אומנם ניצחה 3-1, אבל עבדה קשה מאוד כדי לעבור את הקבוצה הזאת. מכבי תל אביב רוצים ומאמינים שהם יצליחו לעשות את זה ב-90 דקות. פרץ. כדור בחזרה לטל בן חיים. טל בן חיים השני כמובן יושב על הספסל. תראים לספר לכם מי יושבים היום על הספסל של מכבי. כמובן הרבה יותר כוכבים יושבים ומסתכלים וצופים בהנאה מאשר אלה שמתרוצצים על המגרש. אז פדר גרייקוביץ' על הספסל, רן זאבי כמובן, טל בן חיים החלוץ. אבל עכשיו זה בורא עכשיו לברק יצחקי. משום מה, ורמוט ויצחק הפסיקו את חילופי המקומות ביניהם. זה עשה בעיה גדולה. כן, זה עשה בעיה גדולה למור צור בעיקר. למור צור בעמדת המגן השמאלי, והם הפסיקו עם זה. עכשיו שחקן נמצא עוד מדקה עשירית. תמשיכו את חילופי המקום האלה, תתנו משם את הגול השני, או תוציא אותו באדום. נגמר המשחק. שיפחו נשלח. חיים שם חוסם את דרכו. רמת השרון היא הקבוצה עם ההתקפה הטובה ביותר בליגה הלאומית. 32 שערים, למרות שיש לה משחק חסר. אבל בחמשת המשחקים האחרונים היא לא מנצחת, והיא גם כובשת בהם 3 שערים בלבד. תאמר, מדובר בקבוצה שנמצאת בסוג של משבר, באופן יחסי. קרלוס גרסיה. אין מהירות, אין קצב במשחק של מכבי. לא, והעובדה שמכבי לא ממהרת מאפשר לרמת השרון להראות שהיא קבוצה מאומנת שמסודרת יפה על המגרש. 4-3-3 המסודר, השני הקשרים ה-50-50 יוצאים ללחוץ על הכדור כשאצל הקשרים האחורים של מכבי. זו קבוצה שיודעת מה היא רוצה מעצמה. בן מסעד שם, נותן את המסירה האחורה לגילי ברמוט. עכשיו ברק יצחקי מגיע דווקא דרך האגף הימני. ראינו שהוא יודע לעשות דברים יפים דרך האגף. אורצור הפעם מצליח לבלום אותו. שלומי אזולאי עם הכדור. קצת מסתבך שם במאבק הזה מול ירדן סגיב. ושוב, אבי ריקה, מאחור, מנהל את העסק. האיש שחזר העונה משוויץ. שחקנה לשעבר של ביתה ירושלים. בן בסד. אין מספיק תנועה במשחק של מכבי תל אביב. אין מספיק תנועה, אין מספיק מהירות, ולכן כן, יש פה אווירה ברורה. של ירדן סגיב, אז זה השופט לא מוציא צהוב, אתה מבין? כן, ואחרי, אתה יודע, אחרי ככה שקצת יצא אוויר מהמפרסים לרמת השרון אחרי הפנדל, היא חזרה לאותה נחישות ואותה אגרסיביות שהפיינה אותה בדקות הפתיחה. מכבי לא מגיבה לזה, לא מגיבה לזה במשחק קצת יותר מהיר, קצת יותר אגרסיבי, מבחינת התנועה בלי כדור של השחקנים שלה. הנה, ברמוד ויצחקי חוזרים אולי לשתף פעולה. יצחקי מקבל שם עם העקב, אבל לא מצליח. מורצור מחלץ את זה ממנו. והוא אוזור ננמקה. ירדן סגיב, לעבר השני. עמת השרון מנסה לייצר התקפה, בינתיים הולך לה מאוד מאוד קשה. לא ראינו בעצם שום התקפה מסודרת. מעבר לקו האמצע, הם לא מצליחים לעשות כמעט שום דבר. אולי עכשיו דרך האגב, כדור חזק שלא ננמקה בכלל לא יכול להתקרב אליו. זה מהר מדי. זה עוד של קובי מוסה. ננמקה הוא היחיד שיכול איכשהו ללכת לכדור הזה, כדי לחכות עוד רגע, להחליף עוד שתי מסירות ולאפשר לשחקן לפחות לשבחון, להצטרף אליו ברחבה. פרץ. אם אני לראות אם הניסוי הזה של דור פרץ כמגן ימני יימשך גם במשחקים הבאים, או שזה חד פעמי לחלוטין? יש לי הרגשה שמשהו הלך פה לאיבוד בתחכום. הסבירו לבוס על התפקידים של ריקן ושל פרץ, והוא התבלבל ביניהם. ככה זה נראה. יצחקי. כדור לברו של גילי ברמוט, שאולי פעם זמן בצעירותו היה מגיע, לא היום. כן, אבל מחיאות הכפיים הם ליצחקי קשה. הוא עובד, הוא עובד. הוא עובד והוא כל הזמן מחפש את הלא בנאלי, כל הזמן מחפש את היצירתי, את הנגיעה. הנה, בבקשה. הנה, גרק יצחקי עושה דברים נפלאים. גילי ורמוט, כדור חלש, שטוח, לא מדויק. גילי ורמוט ממהר מדי. יש לו את הדריבל והוא לא מנצל אותו. דווקא כאן היום הוא יכול לעשות את זה. ריקה. הפיץ נהדר, יש נהדר. ניסיון יפה. כן, אבל שוב, ברק יצחק איש המשחק, לא רק העובדה שהוא כבש את השאר, אלא גם המהלכים הנהדרים שלו. תראה איזה יופי של סיבוב. איזה בריחה אלגנטית. פשוט נהדר.
וזה יש לי צחק, זה אי אפשר לקחת ממצחק, כי תמיד הנגיעה שלו בכדור, הוא ינסה לעשות איתה משהו, הוא ינסה לעשות משהו יפה, וזה דבר שקצת חסר, הוא היה מאוד חסר בתקופה של יוקנוביץ' עם הקאבי, אתה יודע, את העניין הזה, את הטיפה לשכונותיות, שצריך לזה שהמשחק יראה כמו משחק, היה חסר לה. והנה 5 דקות מהפתיחה, 1-0 למכבי תל אביב, אותו פנדל של ברק יצחקי אחרי שריקה מוזרה משהו של אלי חכמון. האם היה שם נבדל של בן יאיר? כנראה שלא. הנה הזדמנות עכשיו, שיבחון, בן ענמקה ברחבה, זה היה קרוב, אבל לא היה מי שימשיך את הכדור החוזר. עוד ניסיון, מור צור משאיר את הכדור עכשיו לניקו. עכשיו תבוא ההגבה, אני מניח. יש להסתכח את זה. דור פרץ הוא לא רגיל לשחק מגן ימני, אבל קודם המיקום שלו לנגיחה היה מושלם. כדור הזה לא מגיע, ברק יצחקי ניסה להריד שם את בן בסק. רמת השרון מנסה בכל זאת לצאת קצת יותר קדימה מאשר קודם לכן. ירדן סגיב שם, מקבל את הכדור עכשיו מחדש, מכניס אותו פנימה, שיבחון לא מעדיף את הביתה, מעדיף את המסירה, עכשיו הרוחב, אבל נמצא שם טל בן חיים כדי לנקות את הרחבה הצהובה. מקסימום 7 דקות ועדן למסת הוא לא שכנע את פטר בוס, הוא צריך שיהיה מכה בתל אביב. יש לו עוד זמן. כן, יש לו עוד זמן. הערב עוד צעיר. כן, יש לו עוד זמן, אבל אם אתה צריך לבחור חלוץ מחליף שישאר מתוך השלישייה הזאת, ברור שהחלטה זה ברק יצחקי, כי הוא נותן לך משהו אחר. ברמוד. ארץ. קרלוס גרסיה. אולי מוצא את יצחקי, עוד מסירה לא מדויקת של יצחקי, אבל הוא לא מוותר, נלחם וזוכה בכדור מחדש. ורמוד שוב פנוי, הוא כל הזמן מחפש אותו. כן, זה כל הזמן שניים על אחד, זה ברק יצחקי וורמוד על ברק צור, שהאמת כל הכבוד לו עד עכשיו. הנה ההזדמנות אולי של רדוניש, כבר מזמן לא ראינו אותו, נותן את זה ליצחקי, האיש החם של מכבי, בן בסט שם, קשה לו, אבל הוא לא מוותר. ופה זה נגמר מבחינתה של מכבי תל אביב. יואב זיו ישר לידיים של אלקסלאסי. אלקסלאסי עד היום, עד עכשיו, עם הצלה אחת מצוינת מהביתה של ורמוט. בפנדל לא היה לו הרבה מה לעשות. הנה הוא ליאור זאדה, נעמה של עירוני ניר רמת השרון, עונה ראשונה שלו בקבוצה, בסך הכל עושה עבודה טובה. אשפטי, ניקו, אלון נצר, נעבור של שיבחון, אבל פרץ צמוד אליו. עושה עבירה, אני חושב, כן, שיבחון גם קצת מפגר. אבל שוב, מוזר שמכבי תל אביב לא לוחצת על הכדור, הוא לא מנסה לזכות בכדור באופן יזום, זאת אומרת, רמת השרון שתאבד אותו מתי ש... אני לא חושב שזה הכדור שפטר בוס רוצה להיות בקבוצה שלו. אומרים שבגביע כל מה שרוצים זה לעלות לשלב הבא. כן, אבל אתה יודע, זה משחק שני של מאמן חדש, יש בו הרבה מאוד אג'נדות נוספות. כן, אני לחלוטין מסכים. סגיב, מכניס את הכדור פנימה לבן בן יאיר, עכשיו תבוא ההגבהה, אין שם אף אחד. מעל הראש של שיבחון, ויציאה מהירה של גילי ורמוט. מהירה, אתה יודע, הכל יחסי. מהירות של גילי ורמוט זה מהיר. תשמע, ברור שזה לא הרכב החזק ביותר של מכבי תל אביב, ולכן אנחנו רואים מכבי היום ביכולת בינונית. כן, אבל זה לא... אי אפשר לברוח מזה. לא תירוץ, צר לי, לא תירוץ. לא תירוץ? לא, שלומי עזרו לבאבי ריקן באמצע צריכים לעשות יותר, עדן בסד בצד שמאל צריך לעשות הרבה יותר, דור פרץ אין לי טענות, הוא לא כך יודע מה עושים לבנת המגן הימני, הוא משתדל לעשות את ההגנה וצריך לעזור בענת הכדור, זה בסדר. יואב זיו, זה שהוא סוף סוף שחק כדורגל, זה כבר שמחה,
אבל מכבי תל אביב יש כמה שחקנים שצריכים לזכור שזה הרושם שהם עושים על המאמן החדש שלהם, ואחר כך אלה מאוד קשה לשנות. קרלוס גרסיה, אדוניץ', בקש ברד, בקש! ריקן, שוב הכדורים הולכים אחורה, רמת השרון מצופפת מאחור, מקשה מאוד על מכבי להניע כדור בחלק המגרש שלה. מה, קשה לקרוא לזה משחק איטי, זה משחק עומד, לפחות בדקות האלה. יצחקי. בוא נגיד שהחלות זה הדבר שזז פה הכי מהר כרגע. גם המתוקות וגם הרגילות וגם הכנועות וגם הפרק. פשוט מרמרים, מסעית אחרי מסעית עם חלות. זיו. מנסה להריץ שם את יצחקי, כדור טוב. והוא בעט את זה ישר למאפייה. ישר בול למאפייה. אתה יודע מה? והקהל מוחא כפיים, זה ביטה מטורפת. טוב, אני רוצה שנחזור לרגע המחלוקת, סגי. שים לב לפרץ. דור פרץ, יש שם נגיעה. יש שם נגיעה. שום דבר. זה לא דבר שנותן עליו פרץ. דרך אגב, זה גם לא השחקן שעשה את העבירה. מי שכאילו משר בחוצה הוא משפטי, הוא בכלל הוציא כרטיס צהוב לשחקן אחר. אז אני לא מצליח להבין מה קרה פה. בוא נגיד ש... מורצור לא עשה את העבירה. אם הייתה עבירה על דור פרץ, אם הייתה בכלל, זה היה גיא משפטי. בוא נניח שאם חכמים רואה את התמונות ונכנות להם עכשיו, גם הוא לא יודע להסביר מה היה פה. מה, עוד מעט, עוד רבע שעה, הוא ירד לחדר על בשעה. הוא יפתח את הסלולרי שלו ו... יבין נגיד לך למה חכמון מוכשה לעצמו. רגע, בואו ונראה את טיבי ורמוט. ננסה שם לעבור אחד. ננסה את השני. עדיין ורמוט. צריך לשחרר, צריך עזרה. פרץ בש כדי לעשות בדיוק את זה. עכשיו שלומי אזולאי. מעלה את זה לרדונת שנוגח החוצה. ההסתנות של רדונת להפקיע סוף סוף במדעי מכבי תל אביב. היא המצוינת שלו והיציאה קרועה מאוד של אלקסלסי. אלקסלסי חושב לצאת, לא מחליט לצאת. השער פתוח לגמרי, רדונת שלא יודע איפה השוער. אם הוא לא יודע איפה השוער, הוא לא היה צריך להתאמץ כל כך לשים את הכדור. מספיק הקשת קטנה והכדור הזה היה בפנים. רדונת עם שלוש הופעות העונה בליגה. אפס שערים כמובן. החתמות הפחות מוצלחות נקרא לזה ככה של ג'ורדי קרוף. שהתמרחק. שוב, מורצור, תשמע, הבחור הזה... לא, זה עבירה של צרפתי, עבירה של שיחה ליצחקי. יצחקי זה נכון, אבל מורצור נכנס חזק, בחור שלא מפחד. אבל אין ספק, העבירה הייתה של יצחקי במקרה הזה. סלי שר. סלי שר שיחק כבלם במשחק הליגה האחרון. היום משחק כחשב, אבל יורד מדי פעם כדי לעזור גם בהגנה. היה לו נצר, היה חסר בפולה. צלי שר עשה את זה, צלי שר... בנתן היה הבטחה, האמת. שחקן דינמי, שחקן אנרגטי. אבל כמו שנתן נראית, הוא היה למזלו, עבר לרמת השרון. מה שלא צריך להגיד לזכותו של מור צור, זה שיש לו כושר גופני טוב, יש לו מפסיק לגוץ. כמה זמן עד שדור פרץ מוציא כדור חוץ. טוב, זה אפשר להבין דף מהרכב הזה. חוץ זה רוטינה, אין רוטינה להרכב הזה, נגיד שאפשר להבין את זה. אבל יש לך את רדוניצה ויש לך את דן בסט, אין להם את הכדור עם הגב לשער. אחד מהם משתלט עליו ומשתלטו, או שיפה. אלקסלסי שם עם הטעות הזאת, וטעות נוספת מצטרפת מצידו של משפטי. אבל קובי מוסה עכשיו מחלץ את העסק. רמת השרון מנסה לצאת קדימה. מנסה. הדגש על מנסה. מיידן בן בסט לא נעים, אבל הוא פשוט לא במשחק. לא דקות טובות שלו. באמת שלא. וקיבל היום את ההזדמנות. קיבל הזדמנות, ומפעם לפעם הוא עושה את אותם חילופי מקום שוורמוט ויצחקי עושים בצד ימין, הוא עושה עם רדוניצה בצד שמאל, וחסר את החלוץ המרכזי. אבל זה לא הולך לו.
אולי עכשיו זה ילך קצת יותר טוב. נכנס הרחבה, נופל, פנדל, הוא לא יקבל. הוא לא ישרוק את זה חכמון, אבל אני לא בטוח שהוא לא צריך היה לשרוק את זה. בוא נראה שהוא את ההילוך החוזר, אני לא יודע. זה יותר פנדל מהקודם, זה בטוח. בוא נגיד ששניהם לא פנדלים. סבנו בחייך. כתף אל כתף, שום דבר. ועדיין זה יותר פנדל מהקודם. צענות השמחה מסביבנו זה כי ערן זהבי קם מתחמם. פייטר בוס מקים שלושה שחקנים. זה נעל קבוע בכדורגל, וגם היום קר קצת, אז שלושה שחקנים קמים, ואז הם ישמו, ושלושה שחקנים מתחממו. כמו שאנחנו גילים לראות, דקה 60. גם הקהל רוצה את זה, אתה יודע. כן, דקה 30, דקה 60, דקה 70, השחקנים יקום ויתחממו. 9.5 דקות לסיום המחצית הראשונה, בלי תוספת זמן, הקהל הצהוב, נהנה מהחיים, הקבוצה שלו מובילה, ערן זהבי קם להתחמם, מה צריך יותר מזה? זה נשאר, כדור רבו של שמחון, נסה לעבור שם את דור פרץ בין הרגליים, יש גבול. דור פרץ לא מגן ימני, אבל הוא לא פרייר. רוצו, ושבחון, פרץ לא עוזב אותו בפנוחה. הוא זוכה בכדור, ועכשיו מנסה להריץ את רדוניץ', ורדוניץ' הרבה יותר חזק ומהיר, הוא צריך לעשות פה את ה-2-0! איזה ביתה רעה, גרועה, חלשה, והוא הולך לפקוד שם על מפתן הדלת. לא, אמרו לו שבישראל נהוג לשים פתקים בקירות, אז הוא הולך לשים פתק בכותל. כמה שהוא מהיר, כמה שהוא חזק, וכמה שמכבי תל אביב צריכה חלוץ פיזי. טכניקה, אין לו טכניקה בעיטה, לפחות מה שאנחנו רואים כאן. לא ראיתי אותו בליגה הקרואטית. אני לא יודע אם אין לו טכניקה שהוא פשוט חלוץ, כאילו משחק. זה גם וגם. פרץ! וואו, איזה כניסה, איזה כניסה. עבירה של פרץ ששווה צהוב. לפחות. והוא פוגע כאן בצורה קשה במור צור. נפגע, והוא גם נפגע. קודם, שניהם נפגעו. וכאן גם כדור חופשי, שים לב, שניהם מסתכלים על הכדור, זה העניין, ששניהם מסתכלים על הכדור שבא מלמעלה, והם לא רואים אחד את השני, וכשהם מורידים כבר את הראש ואת העיניים, זה כבר מאוחר מדי. אה, אבל דור פרץ אסור הולך לכדור כזה, פשוט אסור הולך לכדור כזה. ואחד הוא צריך להבהיר לו את זה, שלא הולכים לכדור ככה עם הסטופקס קדימה, אתה לא לבד על המגרש. אבל... משום החכמון הפעם שופט לכולה. מה שעובר על מור צור פה ב-37 דקות הכל עבר עליו. קיבל צהוב על פנדל שהוא לא עשה בכלל. פנדל שלא היה. גם שלא היה וגם שאם כבר היה הוא לא עשה. אבל זה מצב נייח, ולמדתי שיעור אתמול סגי בנצרת עילית, שבמצבים נייחים, אתה יכול להיות גם בליגה לאומית, במקום האחרון בליגה לאומית, ועדיין נבקיע שערים. הנה הכדור המסובב הזה, אין מי שיגיע אליו, שבחון. וואו, זה היה בהחלט קרוב. והביתה הזאת הייתה של הקפטן, קובי מוסה, שחקנה לשעבר של מכבי תל אביב, מקיח מאחור, ביתה חזקה. על יד העמוד של דניאל ליפשיץ. ליפשיץ היה ממוקם מצוין, ליפשיץ השער, בדיוק היה מוכן לביתה כזאת. ביתה של קובי מוסה בכל זאת חזק, מפתיע בגלל העוצמה. לא קבע שהעונה בליגה, קובי מוסה. כן, אולי בגבי. והנה עוד מרפסת של חמים, של VIP. יש פה כמה כאלה מסביב. ברמת השרון... ביד יצלון גודמן. מתקרבים לסיומה של המחצית הראשונה. מכבי תל אביב טובה יותר כמובן, אבל בסטנדרטים שלה זה משחק מאוד מאוד בינוני. קרלוס גרסיה. נשאר שם מאוזור ננמקה.
כמה גל אלברמן חסר למכבי תל אביב. אין השחקן ש... אבל גל אלברמן לא היה משחק לא, הוא צהובים, כן, אבל... לא, גם בלי צהובים, כמו כל יתר השחקנים. כן, אבל אני אומר, תראה כמה הוא חסר בתוך מכבי תל אביב. אין השחקן שבא אחורה לקבל את הכדור מההגנה, מהשוער, ולהתחיל את הנעת הכדור קדימה. לא ריקן ולא אזולאי, זה לא האינסטינקט שלהם. מלוניץ, אזולאי, צחקי, פרץ, ורמוט, נעלם בדקות האחרונות, פתח לא רע את המשחק. ריקן, יומי אזולאי, אחת הבעיות הגדולות של מכבי תל אביב, וזו בעיה טובה שהיא כל כך תלויה בערב זהבי. נתן לדבר גם על זה, אולי היום זה פחות משמעותי, אבל... בן בסעת, חפש את הדרך דיבות לשער, אין לו כאן את המסדרון, עדיף את המסירה ועושה את זה טוב, מוצא את יצחקי, שטועה. יש פה איזה משהו, זה פעם שנייה שבועת מעבר לגדר. לברות הוא ניסה, קודם הוא ניסה להגביע לרדוניץ' אבל הכדור קפץ לו לפי דעתי על הדשא, ממש לפני שהוא נגע בו ולכן אף לכיוון המאפייה. הוא ניסה להגביע לרדוניץ' של הרחוק. אוקיי, אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין במשחק, שילחו את בריאותכם למספר המופיע על המסך, אחד מכם יזכה בפנס. בטנק. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי, ילו, בדרך שלך. נפל עליך ביטוח? וובי COIL, משווים וקונים ביטוח. משקה אנרגיה בלו, בלו יור מיינד. הזדמנות אדירה לננמקה לעשות כאן אחת אחת. כועס על עצמו, ארבע דקות לסיום המחצית הראשונה. חוסר תשומת לב בהגנה, צלישר שולח את הכדור, נגיחה לעברו של ננמקה שמצליח להתגבר עם הכוח הפיזי שלו על טל בן חיים, אבל בועט לא טוב, ושוב, גם במקרה הזה, משהו בטכניקת הבעיטה חסר. כן, וגם החיפזון היה מיותר לגמרי, הוא כבר עבר את טל בן חיים, יכול היה להתקדם, לייצב את עצמו ולבעוט במצב הרבה יותר טוב מזה. אבל הוא רק בן 20, ויש פה דברים טובים. מוסה שולח כדור ארוך, צלישר, חילוץ טוב של ריקן, יצחקי קצת מתבלבל ברגליים, איזו חודש ריקן חילוץ חופשי למכבי. נתתי לדבר קודם על התלות שיש למכבי תל אביב בערן זהבי, ואתה מסתכל על המבקיעים של הקבוצה. ערן זהבי עם 20 שערים בליגה, השני אחריו טל בן חיים עם 5 שערים בלבד. כלומר, שטל בן חיים, שערן זהבי לא משחק, ושוב אני לא מדבר על המשחק היום אלא באופן כללי, זה לא אותה קבוצה. כן, העניין עם ערן זהבי זה שהוא מביא את מכבי תל אביב הכי רחוק שהוא יכול. מכבי תל אביב צריכה גם לעזור לערן זהבי וגם לפתח לעצמה אופציות אחרות. תראינו בליגת האלופות מה קורה עם ערן זהבי. שני בלמים של דינמו קייב סוגרים אותו ואתה לא רואה אותו 180 דקות. טוב, היום לפחות היריבה היא לא ברמה של דינמו קייב, עם כל הכבוד. אבל אני חושב שאחד הדברים שבוס חייב לפתח למכבי תל אביב זה גם יותר דרכים להשתמש בזהבי וגם דרכים לחיות בלי זהבי. כן, זהבי לא לעולם חוסר, הוא לא יהיה בכושר כזה לאורך כל השנה, לאורך כל השנים. שוב הכדור שם מטייל בסביבות הרחבה של מכבי תל אביב, קרלוס גרסיה מרחיק אותו, אבל הייתה כאן שריקה כמובן סבורים לכם. העבירה הייתה של בן בן יאיר. גם בן בן יאיר אגב גדל במכבי תל אביב, קצת הנוער, הוא שאל להרבה מאוד קבוצות, גם בן 23, עשרה כבר כל רמת גן, קל פתח תקווה, פול פתח תקווה, זו הקדנציה השנייה שלו ברמת השרון. נראים כדור יפה רמת השרון, לא נבנים, לא מפעים את הכדור, מנסים לעבור מסודר, קשר אחורי, שני קשרים קדמיים, ימינה שמאלה, מסכים יפה. מוסה, מכניס כדור טוב, יש שם שני שחקנים ברחבה, אבל צריך למסור... לא, זה או קרן, או טבעת על השחקן שיהיה קרן, הייתה שם פגיעה בשחקן. יש שם שחקן פצוע, יש שם שחקן שנשאר לשכב על הדשא, עמד ליד טל בן חיים, בוא נראה מה קרה שם. אם השופט או הכוון ראו מה קרה שם, בואו נראה את זה פעם נוספת. צלישר מעביר רוחב,
טל בן חיים שם. אתה ראית את המרפק שם? ראית את המרפק? לא יודע מרפק. הוא הזיז את היד. לא. הוא הזיז את היד לגובה הכתף שלו, טל בן חיים. בוא תסתכל על זה עוד פעם. תסתכל בצד שמאל, תסתכל על טל בן חיים. לא, זה אחרי, זה כבר אחרי. זה כבר אחרי, מפה אי אפשר לראות. לא, לא, אני לא חושב, עם כל הכבוד. אני חושב שהוא לא ראה אותו, הוא מאחוריו, הוא הסתובב. במקרה פגע בו, אני לא חושב, במקרה הזה, לא נראה לי שזה המכוון. לא יודע, לא מכוון, זה נראה כאילו, שוב, זה היה בזווית התמונה, קשה קצת להיות נחרץ, אבל זה נראה. שניות אחרונות במחצית הראשונה, תכף נראה אם תהיה כאן תוספת זמן, צריכה להיות, היו פה כמה עצירות. ניקו, משאיר את הכדור עכשיו לסגיב. עוד כדור לעומק, תוספת הזמן של דקה אחת. בוא ננסה לראות מפה, תפיסה בחולצה ראית? יד לפנים ראית? זה היה תפיסה בחולצה הרבה יותר מהפנדל שהיה בצד השני. לא יודע, אני מתקשה להשתכנע. בוא נגיד ככה, אם בצד שני מה שהיה היה פנדל, זה פנדל ואדום. אבל אין מי שיער לשבחון, השופטים בכנס היום, זה מרשה לעצמו. הבנתי. חכמון. חכמון. כן, אנחנו ממש לפני סיומה של המחצית הראשונה כאן בגרונדמן, מכבי תל אביב, ויכולת בינונית מאוד, מוליכה משער, כדור עד 11 מטר, מפנדל שלמעשה לא היה צריך להישרק, ואני חושב שאפשר כבר לומר את זה בפה מלא. הם כן הוכיחו לנו אחרת, אבל לא חושב שיהיה אפשר. טוב, המחצית הראשונה מסתיימת סגי, 1-0 לזכותה של מכבי תל אביב, היא טובה יותר, אבל היא לא טובה מספיק. לא, בינתיים השחקן המצטיין בשורותיה של מכבי תל אביב, האיש עם הפעולה החשובה.